אנחנו נמצאים עם אקספור האלף בנווה דניאל. העמיתים מתארגנים לתפילת התיאור. חברים מגיעים, עושים תפילה. בנווה דניאל פה לידינו, מרחוק. רואים את תרוס צורים. משמאלה, תלון שבות. תלון שבות. שלום אדון מאיר, ידידנו. מה שלומך, בוקר טוב. לא ראיתי אותך. עבוד בשנים. זה פה הסרטה. איפה מגדל עוז? אתה רואה את מגדל עוז? מגדל עוז. אני לא מזהה את מגדל עוז. את אפרת רואים. לא, אפרת זה מאוד ברור. כן. זה כנראה מצד ימין כלשהו. גם רואים את זה, נו, את איך קוראים לו? המגדל שלי. זה האדום? אתה יודע? אה, יכול להיות. כי אני כן רואה את זה. כי את למטה. ביתר עילית. אחרונים עוד מגיעים, אז עוד שתי דקות בערך נתחיל. רצינו להתחיל בתצפית על המצפה, אבל באמת יש פה... תצפית טיפלתם. יש פה ברוך השם הרבה אנשים, אז לצערנו לא נצליח כולנו לעלות למצפה. נעשה איזושהי תצפית מזרחית כשנתחיל לרדת מזרחה, ותצפית מערבית כשנעלה חזרה מערבה. טוב, הטיול, מי שקרה, פחות או יותר בין 11 ל-11 קילומטרים. פחות או יותר אנחנו יורדים, עולים בעלייה יחסית מתונה, יורדים שוב, ובסוף עולים בעלייה קצת יותר תלולה, אז שתחשבו ככה את עצמכם. זהו, אני נווה, גר פה בנווה דניאל. זה אבא שלי, הוא פה... נותן לי הרבה עם עמיתים. וזהו, שיהיה לנו שנהנה. יהיה לנו טוב. אוי, לא. איך זה? אני אביא ככה את זה וזה... אתה רוצה שאני? כן? תקשיב. למי שרוצה להסתכל. אז אנחנו עומדים מעל כביש 60. כביש 60 שמתחיל בבאר שבע, מסתיים. אי שם בגליל. אנחנו רואים גם את כביש 60 הישן, זאת אומרת שיפוץ של הכביש שהיה פה בימי הבריטים, העיכול, אנחנו נגיע אליו ממש עוד רגע. מולנו אנחנו רואים את היישוב אפרת, את שכונת הזית. משמאל יש עוד כמה בניינים גבוהים, שכונת הדגן, את אמרת, סליחה. מאחורי השכונה הזאת אנחנו רואים את האירודיון, ככה... בולט. כן, בולט, את הצללית שלו בעיקר. היום, גם בוקר עכשיו וגם קיץ, לא רואים כל כך הרבה מעבר לזה. אם נלך דרומה, אחדי העין יוכלו לראות את המגדל של, של פני קדם, שם ב... של מיצד, סליחה, של מיצד באופק הרחוק.
וימינה אנחנו ממשיכים כבר לרכס הטאורה, ועוד ימינה כבר לאזור של חלחול. רק משהו אחד קטן, שכן אני רוצה שתראו, ממש על השלוחה פה הקרובה, אתם רואים איזשהו מבנה בין העצים. זה מי ששמע על כל פרשת שושחלה, לא יודע אם זה מוכר, היה פה, עדיין יש פה איזשהו מאבק, פלסטינים שטוענים שהיה פה כפר אי שם, וכאילו חזרו לפה, לא חזרו לפה, כרגע הם נמצאים פה בימים, ובעיקרון בלילות, אחרי 5 בערב, אסור להם להיות פה. הצבא, לדבריו, אוכף את העניין. למה אסור? כי זה שטחים שהם מאוד מאוד קרובים ליישוב. הבית הזה, הם ממשיכים, הבתים יושבים על הגדר. תקופה ביטחונית, אסור להם, גם זה שטח C בסוף. שטח C שהם התיישבו פה רק עכשיו, הם לא חזרו לאיזשהו בתים, הם בנו בתים מההתחלה. ממש זה. אז כל ערב אמור לעבור איזשהו סיור צבאי וזה, בפועל מה שקורה, הם מסתובבים פה הרבה. הנה הבחור שראינו פה מעלינו, כנראה שהוא איכשהו קשור לסיפור הזה. כמה... מה זה? כן. כנראה, כמה ארגונים לקחו ממש בעלות, מי ששמע, כרם נבות ובצלם עשו פה איזשהו מסע פרסום יפה. זהו, אנחנו יורדים עכשיו ממש לעיקול של כביש 60, לעין הטקה ועין השובק. אין רדיאטור גם, למי שמכיר. נווה, השכונה פה זה שהולכים לבנות, זה שדה בואב? לא, פה למעלה. לא, שדה בואב נמצא צפוני אלינו, אנחנו נעבור לידו. השכונה שבונים פה זה שכונה הרחבה של נווה דניאל. ראיתי שם שלט, היה שם שלט לשדה בועז, לשם. אז אנחנו נרד לשני המעיינות, מי שרוצה להתרענן, לא ממש לשכשך, לא ממש להיכנס, אבל זה לשטוף פנים, להתרענן. וזהו, אנחנו נמשיך. אני לא אשר, אין לי כדי. רגילה עכשיו ירדו מנווה דניאל. בואו למעיין. טוב, נגיד פה איזה מילה קטנה, ממש שנייה. אין הטקה שפה לידינו. אין השובק ששנייה לעבור שם. שני מעיינות די חשובים על כביש 60. לא ניכנס עכשיו לכל עניין ההידרולוגיה פה והגיאולוגיה. בסופו של דבר אין המון מעיינות גדולים בגוש, ובין ירושלים לגוש גם לא הרבה. כל מקור מים הוא קריטי. גם אנחנו מדברים לפני 2000 שנה, וגם לפני 100 שנה, וגם היום. כמו שראיתם את הערבי, את הבחור הערבי פה שבא ושאב מים לשדה שלו. אז אין הטקה ואין הרדיאטור, הם שני מעיינות שנמצאים על הכביש. דבר שהוא מאוד מאוד עוזר למכוניות שנוסעות פה. אין השובק, שאמרתי אין רדיאטור, נקרא גם אין רדיאטור. האגדה מספרת שכשהבריטים היו נוסעים פה עם הרכבים שלהם, אז הם היו עוצרים פה בסיבוב ולוקחים, אתם תראו את המעיין, זה מעין חלון כזה, שובק בערבית זה חלון, לוקחים איזשהו כוס מים ומצננים את הרדיאטור של הרכב עם המים, לכן הוא נקרא רדיאטור. עוד שימוש של מים, להשתמש במים גם בעת החדשה, פה בעיינות של הכביש. זהו, אנחנו עכשיו עברנו את החלק כמעט הכי אתגרי בטיול. מבחינת השביל הוא הכי אתגרי, השבילים שנלך עליהם מעכשיו הם יותר טובים, חוץ מעלייה בסוף שמי שישרוד איתנו. זהו, אנחנו לאט לאט נתחיל לטפס ונעלה לכיוון הנקרופוליס של מרחל ג'ומה. אנחנו לא נעבור ממש בנקרופוליס בגלל הרבה הרבה גדרות שיש שם, אנחנו נעבור מתחת. מי שירצה יכול לבוא אליי, אני ישלח אותו למערות קבורה ולבית הבד, ואנחנו נלך קצת מתחתם, אנחנו נראה איזה מערת קבורה אחת שנמצאת ממש על הדרך שלנו. זהו, אנחנו נעבור בין השובק ונמשיך. איפה הנגיעה של הרכב?
כן, נכון, עשינו סיבוב אחר פעם שעברה. כן, כן, זה לא נקט מה. יש יותר טוב. שלום רואי, אתה נשמע, נראה טוב. נכון מאוד, לא צריך עליי, אבא. תמסור את האח לאמא ואבא. דרך הסרט, דרך הסרט התכוונתי. מי הבנת אותי? יאללה. התכוונתי דרך הסרט. ליאון, אתה לא נכנס? טוב, בוא נגיד. נגיד שיש. יש לך דם? לא נורא, הכל בסדר. יש לי, באוטו. בניתי. בקיק. ניתן איזה כמה מילים, אמרנו נקרופוליס, הבטחנו נקרופוליס. נקרופוליס, עיר המתים. אנחנו דיברנו קצת על המרחב, דרומית לירושלים, על דרך האבות, זאת אומרת תנאים יחסית טובים. יש פה כמה מעיינות, די הרבה בורות, אדמה מאוד מאוד טובה. אז היה פה, הייתה פה איזושהי עיר, היום זה מי שראה במפות חירבת מרחה ג'ומה. מה היה שם העיר? מה זה? מה היה שם העיר? לא יודעים מה היה שם העיר, יש ניסיונות לזהות אותה מאוד מאוד חוקים. מאיזה תקופה? זהו, אז עכשיו בדיוק אני הולך להגיד. אני מחזיק ביד דברים שליקטתי פה תוך כדי הליכה, יש פה כמה חרסים, איזושהי אבן של פסיפס פשוט. יש פה לפחות שתי תקופות אם לא שלוש, ונתחיל בתקופות. המערה שיש לנו פה, מערה בית ראשון, משכבים, מערת כוכים, משכבים עם האספה באמצע. אז אנחנו יודעים שהיה פה בית ראשון, אנחנו יודעים גם שהיה פה בית שני, כי יש פה מקוואות טהרה, פה אנחנו נגיע לאחד בהמשך. אנחנו יודעים שהיה פה גם רומי, כי יש לנו פה גם קולומבריום, לא רומי, אבל תסתכל, תסתכל, זה יש מחנות רומים שקשורים לביתר. יש בשביל מצבים. יש אחד פה מעלינו ועוד אחד ממש מעל הכביש לכיוון ביתר, שהם קשורים למרד לביתר. והפסיפס, יש פה אנשים בטוח שיותר מבינים ממני בארכיאולוגיה, פסיפס בארץ ישראל, ביזנטי, בהכרח פסיפס לבן. זאת אומרת שהיה פה גם איזושהי חווה ביזנטית. עכשיו אני מעלה פה איזו הצעה שלא אני העליתי אותה, אבל שיכול להיות מעניינת. אנחנו יודעים שאחרי מרד בר כוכבא, כל היהודים הוגלו למרחק מסוים מירושלים. זאת אומרת, היהודים הכי קרובים לירושלים היו באזור הר חברון. עכשיו אם אנחנו מדברים פה על עיר שהיא יהודית, בית ראשון יהודית, בית שני יהודית, בטוח בגלל המקוואות, רומי היה פה באזור, וביזנטי, זאת אומרת יש פה איזשהו רצף התיישבותי. עכשיו מעניין לבדוק, שוב, אני לא ארכיאולוג, אני לא מבין גדול בארכיאולוגיה, אבל יכול להיות שווה לבדוק ומעניין לבדוק האם ההתיישבות הביזנטית היא גם כן הייתה יהודית.
ואם הייתה יהודית, זה יכול לגרום לנו להסתכל מאוד מאוד שונה על המרחב פה, אחרי מרד בר כוכבא. רק שם את זה פה בצד. מה שיש לנו פה בעצם, גם מבחינה ממצאים, יש לנו פה מערה אחת, עוד עשרות מערות פה מעלינו, חלקם חשופות, חלקם לא חשופות. אני אספר מה שסיפרתי פה לחבר'ה. היינו פה עם, יש פה רופא שיניים שגר בשדה בועז. מצאנו פה שיניים. אז הוא אמר שלא רק ששאלו אותי אם יש פה בעלי חיים או אנשים, לא רק שאנשים, הוא גם אומר שאנשים במצב בריאות טובה, שהמצב הבריאות שלהם הוא טוב. הוא טיפל בשיניים שלהם. הוא טיפל בשיניים שלהם. מצאנו פה הרבה הרבה דברים, מצאנו פה חלקים של נרות חרס, חלקים של גולגלות ועוד ועוד. יש פה עדיין עצומות פה בתוך המערה, מי שרוצה לי להסתכל. אז יש פה מערות קבורה, יש פה בית בד ענקי. מטבעות מצאתם? אני לא מצאתי מטבעות עדיין. עדיין מחפש. בית בד ענקי, קולומבריום מאוד מאוד יפה, מערות מגורים, מקווה שאמרנו, כל מיני אגנים לניקוז. יש פה גם כמה מתקנים, אולי מי שאחר כך, יש פה מתקנים שאני לא הצלחתי, מתקנים חקלאיים שאני לא הצלחתי לאפיין אותם. שאלתי גם חבר'ה מבית ספר שדה כפר עציון, מדריכים וכולי, לא הצלחנו לאפיין אותם, אז אם תהיו בסוף הטיול אני אראה לכם איפה הם נמצאים, ואם אתם רוצים לנסות לאפיין אותם, בהצלחה. בקיצור, מקום מאוד מאוד עשיר ארכיאולוגית. לא נחפר, נעשה פה סקר של דוד עמית שם בשנות ה-90. זהו, היום כמו שאתם רואים, אנחנו הלכנו על השביל. פעם היה פה איזשהו טיול שאני הייתי עושה אותו הרבה, הולך פה שני מפלסים למעלה, עובר בכל מערות הקבורה, היום קצת קשה ללכת שם עם כל הגדרות, אז לצערנו לא הלכנו שם. אנחנו עכשיו, אנחנו נמשיך לעין אל-כסיף. אני רק אניח עוד איזה משהו, עין אל-כסיף בתרגום חופשי זה מעיין הנביר. איזה נביר, אני לא הצלחתי להבין, גם אם יש פה מישהו שיש לו איזה רעיון, אני אשמח לשמוע. יכול להיות שזה קשור לשם ההר שנמצא מעליו, שגם חובן בשם שלו דיר, דיר זה כנסייה או מנזר. אז יכול להיות שזה קשור, גם בסוף אנחנו קרובים לבית לחם, אז נזירים וכמרים זה דבר שהסתובב פה הרבה. אנחנו נגיע לעין אל-כסיף, נעשה שם עצירה, מי שירצה לטבול, נעשה ארוחת בוקר. המעיין פחות או יותר 1.40 מטר, אחלה מים, הבריכה הגדולה מג'ויפת קצת, אבל עדיין בבריכה הקטנה שווה תפילה. אנחנו נעצור שם ומשם אנחנו נמשיך. שמוך על הנשק? על הכל. היי, פעם אני. אבל אני... אברהם, אתה נכנס? זה נהדר. כנס. נכון? כל הכבוד. מקווה. יש מדרגות למקווה, וואה, יפה. אני פה להר הבית, יש לך עוד זמן. יפה, יפה. יפה המקווה. בור מים. רואים כמה הוא מטויח. יש את השוקת. אני רואה ירד מים מהנהר. יש? כנראה שזה נספק פה, כל האזור הזה נספק במים. כן, אתה רואה שזה חלק יותר נמוך. זה בריכה שכאילו מנקה את כל המים לתוכו. מה זה המצבה הזו שם? לא, אבל... מישהו קבור. מישהו קבור פה. כאילו, לקפץ לבור, אני יודע משהו. אז מה, אתה יכולת להיכנס לתוך המחילות של המים שם ביתה? אה, הראת בסנק לי? תכון. העליון.
לא עצרתי בדרך בכוונה בגלל שלא היה צל ולא היה מקומות לעצור, גם לא רציתי שנעמוד סתם בשמש. עכשיו 25 דקות עשה. אז נתאר טיפה מה שעשינו בסוף. מה שהגענו לעין אל-כסיף לא דיברנו. הגענו לעין אל-כסיף, עלינו לכיוון שדה בועז, היישוב שראיתם שם שהיה מעלינו. זה שדה בועז, יישוב שקיים 20 שנה פחות או יותר, נבנה בעידוד כזה או אחר של צה"ל ומשרד הביטחון. בעצם הוא משמר פה איזה רצף עד מעל כביש 60. לא ניכנס מעבר לזה, יש להם כל מיני בעיות. יש שם 30, 40, אולי קצת יותר משפחות. זהו, אז עברנו ממש ליד שדה בועז. עלינו, לא הגענו למחנה הרומי, עברנו קצת לפניו. מי שראה את האנטנה מצפון אלינו, ממש המחנה הרומי יושב שם, ממש ליד האנטנה, סמוך לאנטנה. משם ירדנו, הנחל פה, הנחל פה מאחורינו, ונחל עציונה, ירדנו לכיוון נחל עציונה. רציתי להגיד שם, רציתי להגיד בדרך, מי ששם לב, היה אפשר ממש לראות יפה את ההבדל בחבורות הצומח ביחס לקרקע שאנחנו נמצאים עליה. אם בהתחלה התחלנו באדמה כמו פה, אדמה כבדה, טרה רוסה, עם מאוד מאוד עשירה, שראינו עליה הרבה הרבה סירה קוצנית, קידה, אשחר וכאלה, היה לנו חילופים עם חבר, מי ששם לב, פתאום הרבה שיחי לוטם, לוטם ערבני ולוטם סעיר. מי ששם לב פתאום, אם הייתם שמים לב מתחת ללוטם, הייתם רואים שהקרקע קצת אפורה יותר. ואחר כך כשירדנו על הטרשים, עברנו על דולומית, סילי דולומית, ששם זה קרקע רדודה, וראינו שם הרבה הרבה אשבה על ארץ ישראלי, קטלה, זוטה, בעצם ככה, תשימו לב גם בעלייה, אנחנו נעבור מקרקע כבדה, נעבור קצת חבר, ובלמעלה בלמעלה נגיע גם לעוד קצת טרשים. תשימו לב להבדלים, ממש אפשר לראות את הצומח מרחוק וכבר לדעת איזה קרקע אנחנו הולכים לפגוש. הקשר בין סוגי הקרקע, קודם כל ההרכב, המינרלים שיש בתוך הקרקע, העומק שלה, אם יש לנו קרקע עמוקה אז היא מתאימה לעצים, קרקע רדודה היא מתאימה לעסבוניים. מה זה עמוק, מה זה רדוד? יש חמישה מטרים, זה נגיד יחסית עמוקה מאוד, מטר ופחות, יש לנו על דרשים, יש לנו קרקע של 20 סנטימטר, שזה מתאים לצמחים עם שורשים קטנים. עצים, אז תלוי איזה עץ, הוא יכול להסתדר גם עם קרקע לא מאוד עמוקה, אבל הוא צריך את ה-7-8 מטרים. קרקע. מה זה? הסלע, לא, הוא לא צריך, אבל אנחנו, הוא לא חייב, אבל הוא, זה הקרקע הממוצע. לאיזה עץ התכוונת? אלון, אלון יכול קצת פחות, אבל גם, אנחנו נפגוש אלונים בקרקע עמוקה של מטר שניים. יחסית. לא, זה עכשיו שאתה מדבר על הזית פה מאחוריך. כי עוד לא הורדתי את הסיב. זהו, אז ככה, תשימו לב לסוגי הקרקע, זה מאוד מעניין. ההבדלים בזה, אפשר ממש לראות את זה מרחוק בעיניים. אם תסתכלו פה למעלה, תראו איזשהו חגורה של סוגי קרקעות, ולכן סוגי צמחים. נגיד רק, ירדנו לכיוון נחל עציונה, עכשיו אנחנו נכנסים לוואדי טאו. לא יודע מה מקור השם של וואדי טאו. הרב טאו. יש פה בוואדי המון המון נביאות מים, חלקם נאגרות לבריכות, חלק יש כמה נביאות שנאגרות לבריכה אחת. זה הבריכה הכי מערבית שיש לנו פה, אנחנו נפגוש עכשיו כמה בריכות. גם שם אין כל כך איפה לעצור, אז מי שירצה ככה ללכת ולטבול ולחזור לקבוצה יהיה אפשרי, פשוט אנחנו לא נוכל לעצור לאדם כל כך. גם עוד דבר יפה פה, אם תשימו לב למה שמגדלים, לגידולים. זה לא מה שאנחנו פוגשים פה למעלה שזה זיתים או כרמים, שזה גידולי בעל. אנחנו מדברים פה על גידולי שלחים, גידולים שצריכים מים באופן, בכל השנה. יש פה פלפלים ויש פה עגבניות ויש פה קישואים. יש פה פירות שאנחנו יודעים שהם מאוד מאוד רטובים, הם צריכים הרבה מים. חלקים שלחים, שאלו אותי פה גם על הבורות שיש לנו לאורך הצינור. מי שיראה אחר כך שפה בקצה הבריכה יש צינור,
ומוביל לתעלה. בעצם בכל התחלה של הרוגה, אם תסתכלו, בבורות יש פה אחד, פה אחד, שם אחד, יש איזשהו פתח שדרכו אפשר לנתב את המים להרוגה. זאת אומרת, המים זורמים בצינור, אני לא צריך שכל הזמן, בסוף המים הם משאב מוגבל. לא צריך שכל הזמן המים ישקו לי את כל ההרוגות. אני בשעה הזאת, אני משקיע את ההרוגה הזאת, פותח את הברז, מעביר אותו להרוגה הבאה, פותח את הברז, מעביר להרוגה הבאה, וגם עכשיו הצינור פה שמשקיע את כל ההרוגות הוא סגור. כשמגיע החקלאי ורוצה להשקות את זה, אז הוא פותח את הצינור, הבריכה קצת מתרוקנת, הוא משקיע ואז הוא סוגר חזרה, כי באמת המים הם משאב יחסית יקר. תקרא להם, תגיד להם איך הם מטועים בדרך. לא, הם שומעים את זה. עוד דבר, רק מי שרוצה, א', מוזמנים לטבול בבריכה, היא אומנם בשמש, אבל היא מאוד מאוד צלולה. כמה זמן אנחנו עוד פה? אנחנו נהיה פה עוד 20 דקות. ומי שרוצה, יש פה גם נקבע. נקבע שאפשר להיכנס פה ולצאת בצד השני. בערך 15 מטר מפה, מומלט. לראות גם את הנביאה פה, נביאה מאוד מאוד חזקה, יוצאת מצינור, אחלה מים, מומלטים. זהו. יאללה. אין דברים נקבע? מה? איך תראו לבריכה? שאני מדברים לנקבע? כן? למה, אני חושב לך, לא אכפת לך, טיפה זה ככה, זה נחשב שפה? כן, זה לא טיפה. אני אוהב את הפריכה שלך, טיפה. שאחד הצעה לא אוהב נקבע. לא אוהב, לא אוהב. שאלה? אני בוחר על הרכה פה. אז מוזמנים להיכנס לנקבע, לטבול, להתרענן ולהמשיך להזין מי שזה מעניין אותו. עמית, למלות מים מי שרוצה שם עם צינור נוח. אנחנו ב... דבר ראשון צריך להגיד תודה רבה לעידו מאושר שמתפעל את הטיול עם משפחתו היקרה עם כל הילדים. אני סבא עמית ששולח לכם את המינים באמצע הלילה. ומה שאני רציתי לספר לכם עכשיו, ממש בקצרה, שאת האנטנה שראיתם, שם יש מחנה רומי. מחנה רומי, אחד ממחנות הרומים שהקיפו את העיר ביתר, איפה שבר כוכבא התבצר, באחת מהקרבות האחרונים שלו. העיר, הכפר שמעלינו פה זה חוסן, מתחת צמוד אליו זה ביתר, ומעל הכפר בתיר בערבית, מעליו יש את חיבת אל יהודי, ששם רואים את השרידים של, של העיר של בר כוכבא, שכל הזמן היא תקשרה גם עם היחידון שכל הזמן ליווה אותנו. ובאגדות החורבן, מי שהכיר אותם מדברים על מרחץ הדמים שהיה פה בכיבוש, ולפני זה, בזכות אלעזר המודעים, אני לא מתבלבל, שכל הזמן התפלל, ובאיזשהו שלב פעם אחת חשדו בו שהוא הסגיר משהו ללב, אז בר כוכבא היה פזיז מדי ופגע בו, ועד למעשה איכשהו סודות העיר התגלו של ביתר, וצוות רומאי הצליח להשתחל לעיר, ולאט לאט העיר נכבשה. אני אעצור פה. מה היה בסוף? מחץ דמים. יש מה כמויות. נחל טאו. אני שני. וממשיכים פה בעלייה.